שלום ואחר צהריים טובים, היום המהדורה של אינטראקטיב ישראל, כל מה שחשוב לכם לדעת, רגע לפני שהבורסה בארצות הברית מתחילה יום מסחר חדש. בייננס בורסת מטבעות הקריפטו הגדולה בעולם, עומדת בפני תביעה מהוועדה למסחר בחוזים עתידיים, על כך שמכרן נגזרים מגובים בנכסים דיגיטליים ללקוחות אמריקאים ללא רישום. עימות עם סיכון גבוה זה עשוי לעצב את עתיד הרגולציה של מטבעות הקריפטו בארצות הברית. בסכסוך המדובר בין הרגולטורים בארצות הברית לבין עולם הקריפטו, הוועדה למסחר בחוזים עתידיים על סחורות מאשים את בייננס בהתחמקות מפיקוח רגולטורי מאז 2017. ביננס מכח אכזבה מהתביעה ומדגישה את מאמצי שיתוף הפעולה המתמשכים שלה עם הרגולטור האמריקאי. המהלך גורם לירידה במטבעות הקריפטו, כאשר הביטקוין נסוג ל 27 אלף דולר. משקיע במניות? הגיע הזמן להתקדם. אינטראקטיב ישראל. מקסימום מסחר. מינימום עמלות. מייסדי ליפט, לוגן גרין וג'ון זימר פורשים מתפקידם כמנכ"ל ונשיא. וחבר הדירקטוריון דיוויד רישר ייכנס לתפקיד המנכ״ל. על רקע תחרות עזה מצד המתחרה אובר, רישר מתכנן להתמקד בשירות לרוכבים ולנהגים, כמו גם בהתאמת המחירים תחרותית מול אובר. מניות ליף תולות במסחר המקדים בכ-4.5%, לאחר שאיבדו מרכן כ-31% בחצי שנה האחרונה. לאחר שדובר על החלפת מנכ״ל סיילספורס כחלק מצעדי התייעלות, חברת סיילספורס וקבוצת ההשקעות האקטיביסטית אליוט מנג'מנט הגיעו להסכם וביטלו את ההחלפה. ההכרזה על ידי שני הצדדים מגיעה פחות מחודש לאחר שאליוט מנג'מנט מינו רשימה של מועמדים לתפקיד המנכ״ל. וכעת מרק בנוף נשאר בתפקיד. ההחלטה הזו הגיעה בעקבות דיווח של סיילס פורס על תוצאות פיננסיות טובות מהצפוי, שהובילה לעלייה של 17% במחיר המניה בחודש האחרון, לצד הבטחה כי תבצע קיצוצים נוספים בעלויות. שני הצדדים התחייבו להמשיך ביחסי העבודה הפוריים שלהם, מה שאפשר לאליוט להימנע מהחלפת המנכ״ל. מיקרון יצרנית השבבים תפרסם הערב את תוצאותיה לרבעון הראשון של 2023. סל המוצרים המגוון של החברה ומחויבות לקיימות תרמו להצלחתה בשוק המוליכים למחצה התחרותי. שותפויות אסטרטגיות עם חברות טכנולוגיה גדולות כמו אינטל ואנווידיה אפשרו למיקרון להרחיב את טווח השוק שלה ולפתח פתרונות חדשניים. החברה מספקת שבבים לתחומים כמו תקשורת 5G ובינה מלאכותית, תחומים החווים צמיחה משמעותית בזמן האחרון. המניה מסוכרת עם קונצ והציפיות הן להפסד של 66 סנט למניה ולהכנסות של 3.74 מיליארד דולר. זהו ממש עוד מעט תצלצל הפעמון שהודיעה על תחילת יום המסחר. אני שיר דרמר ונהיה כאן שוב גם מחר. להתראות.